אם אתה אוהב אותי, תגיד לי. אם אתה אוהב אותי, תעצור אותי. אם אתה אוהב אותי, תשנה אותי. למה? בכך אתה מרפא אותי. כך אתה חבר שלי. אומר, ואם חבר הוא לחברו אשר משנו, מהו לקוצ'ה ברכוש שמשיבו? אתה הולך כל יום, אתה משנה אנשים שהשתנו. שיפסיקו עם השטויות, יפסיקו עם האבונות, יפסיקו עם הצרות. אתמול קיבלתי את המחמאה הכי גדולה אי פעם שקיבלתי, ואני בן 40 וקצת. אתמול ישבתי במסעדת האחוזה, באפולה. אחד האנשים שאני הכי אוהב בעולם, מאור מימון. כפר עליו זה לב שלי, אני למר זה לב. כל פעם שהוא מזמין שיעור, הרב, היום אתה מדבר על הלוואות בריבית. טוב, שיעור הבא, היום אתה מדבר על הימורים. שיעור אחרי זה, מדבר היום על סמים. אני מרגיש לפעמים, אני מרגיש לפעמים פבלו אסקובר. כל היום מדבר איתי רק על... הוא אומר, הרב, איפה אני מביא אותך, אני יודע מה אני צריך לשמוע. הוא אומר, אתה לא מבין. הוא אומר, לא משנה כמה בין השיעורים שלך, הרב. 1,000 איש, 800 איש, 80 איש. אומר, אני מארגן שיעורים של הרבה רבנים. איזה מחמאה קיבלתי אתמול, גדי. אומר, דש, אני מארגן מלא שיעורים. אנחנו כמה חברים מתארגנים, יש שם אנשים מזה טובים. במקום לבזבז סתם 400-500 שקל, מתארגנים כמה חברים, כל שבוע מביאים איזה רב. כל חודש מביאים איזה רב. כל אחד תאסף כמה חברים, 4-5 חברים, במקום לצאת לבלות, לצאת שטויות, לקנות איזה חולצה, אני יודע של איזה מותג, לא, עזב את החולצה, בוא נוותר לחולצה, בוא נביא רב לשיעור תורה. זקים כרבים. יש אנשים, יש כאלה, אני מכיר הרבה כאלה, יש היום צוותות, אלה צוותות של השתבח שמוצא וצוות לעניין. אומר לי הרב, דע לך, נשבע לך, שאני מביא אותך לשיעור. לא משנה כמה מגיעים. אצל אנשים, אנשים באים, יוצאים כמו שהם היו. נשארים אותו דבר. וואלה, איזה חמוד הרב, איזה מתוק הרב. וואי, איזה מתוק, אני אוהב את הרב, וואי, איזה... אומר הרב, אצלך שאנשים נכנסים, חצי מהם משתנים. הוא אומר, אם הם לא חוזרים יותר, כי הם מפחדים להשתנות, כי אצלך חייבים להשתנות. אצלך משהו חייב להשתנות, הרב, אי אפשר לשאול אותו דבר. ואמרתי לו, מאור, אתה באמת אומר את זה? הוא אומר לי, רב, רבנו, יש לי אנשים בפעולה, היו מלווים בריבית, מקללים את היום שהכרתי להם אותך. אני אומר, למה? הוא אומר, הוא מקלל את היום שהכרתי להם את הרב רונן שאולוב. הוא אומר, ארור היום שהרב הזה נכנס לחיים שלי. אני אומר, למה? הוא אומר, כשלא היית בחיים שלו, היה מרוויח 200,000 רנטות. היום מרוויח 10,000 שקל בעבודה סיזיפית. בגלל שהוא הכיר אותך, הפסיק להלוות. הוא אומר, באפולה יש אנשים היו סוחרי סמים, מוכרים סמים לילדים. היה להם קו 80,000 בחודש נקי, וזה לפני בונוסים. הוא אומר, מאז שהכירו אותך, הם היום בעצמם סיגריה לא מעשנים. הוא אומר, מה שאני אוהב אצלך ואני אוהב אותך, אנחנו חברים 7 שנים. חברים, הוא כמו אח קטן בשבילי, אני אוהב אותו. הוא אומר, מה שאני אוהב שאני מביא אותך, מביא את הרב פלוני והרב פלוני, בודדים. הוא אומר, מה שאני אוהב אצלך, שאצלך מי שבא, כנראה שהוא ישתנה. הוא לא יישאר אותו דבר. ואם הוא יוצא, סימן שהוא רוצה להישאר כמו שהוא. הוא לא רוצה להשתנות. זה היה בשבילי מחמאה. כי זה היה רגע לפני שנלך לדרוש את הדרשה הזאת. שרבי נחמן אוהב ביותר, אומר השם יתברך, את מי שמרפא אנשים בעולם הזה ולעולם הבא. גדי, שאתה משנה דרך קלוקלת של בן אדם, אתה משנה לו את החיים בעולם הזה, ובגלל שהוא יותר יעשה מצוות ופחות עבירות, יעשה מעשים טובים ופחות רעים, לא רק שיהיה לו כאן יותר טוב ויותר נחת, לעולם הבא יש לו חלק ויש לו נחת גדול. ואומר רבי נחמן, אומר, זה הרופא היותר בכיר והגדול מרופא משפחה. כולם פה הסכמנו שרופא טוב, היית לוקח אותו למשפחה שלך. היית משלם כל סכום שהוא יהיה הרופא שלך. למה? יש לו את התרופות ואת הידע. אומר הרב, אבל יש רופא יותר גדול מהרופא הכי טוב. וזה רופא נפשות ומתקן נשמות בני אדם.